שלום, רציתי להגיד תודה לאור יני וליאור מקורס נדל"ן ארצות הברית על השירות הנפלא שלהם. אני הגעתי ונרשמתי לקורס עקב זה שחיפשתי השקעות פסיביות. לא היה לי שום רקע מקודם, ובקורס למדתי המון מניסיון רב של אור ויניב על איך לחפש עסקאות מתחת למחיר השוק, איך לחפש סוכנים. פשוט הם למדים הכל בצורה ממש פשוטה וכלילה שכל אחד יכול ללמוד את זה צעד צעד, שלב אחרי שלב. ודבר הכי חשוב, שהם זמינים תמיד 24/7, אז ככה שאם לכל אחד יש שאלה או משהו, ברגע שהם מעלים את זה לפורום, שואלים, תוך כמה דקות הם חוזרים אלינו עם תשובה ממש ברורה ומדויקת, שזה ממש חשוב. ואני ממליץ, אם כל אחד הוא מתלבט, להירשם או לא, לפי דעתי זה המקום, ושיהיה בהצלחה לכולם.